אז מה קורה? אז המון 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 זמן רציתי לצלם סרטון כזה, פשוט הייתי צריכה למצוא זמן שלא סוף שבוע ולא כל הילדים בבית וכולי, וכרגע מצאנו פתרון. אז without further ado, בוא נקבל לערוץ שלי את ליה בקשי! I'm talking in English. Oh, I know, we need to speak in Hebrew. מה קורה? היום אנחנו הולכות לעשות סרטון חמוד. רציתי לצלם סרטון שבו ליה מגיבה ללידה שלה, אבל היא בגדול הייתה מופנטת ולא דיברה. כן. לא היה נשמע. מאמי, זה מחליק לי עם הפלו. הוא לא התרגש. הוא לא התרגש? מי זה? אני. מה? חמודה? אז היום חשבתי שאנחנו נעשה ניסוי קטן, ואנחנו נשאל את ליה כל מיני שאלות שקשורות לעולם שלי, ונראה מה יש לליה להגיד על זה. את חושבת שיש לך הרבה מה להגיד? כן. אז קודם כל בוא נשאל את השאלה הכי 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 חשובה. מה אימא עושה בחיים? אימא שומרת על הילדים שלה ומהפרק. נכון, אני ממש שומרת עלייך. אבל רגע, רציתי לשאול, אם שואלים אותך נגיד בגן או בכל מיני מקומות, במה אימא עובדת? מה את עונה? באיפור. באיפור? כן. זה מה שאת אומרת? כן. צדקתי. כל מה שאת אומרת, את תמיד צודקת. מתי היום הולדת של אימא? מחר! נכון! את יודעת מה התאריך? איזה מספר יום? 15. נכון, ואיזה חודש? כיפור. כיפור! אוקטובר! כיפור, אמרתי. את יודעת איך אימא פגשה את אבא? כן. נפגשתם? נפגשתם! איפה נפגשנו? בחתונה. בחתונה שלנו? איפה אימא נולדה? כן? קנדה! איפה אבא נולד? בישראל. ולמה אימא באה לגור בישראל? כי רצה לראות את עידן. כי רציתי לראות את עידן? כן. או שרציתי לראות את סבתא, את אימא שלו. עליתי לארץ כי רציתי לראות את סבתא, אימא של עידן? כן. נכון, נכון. נכון, אמרת לנו את זה פעם, אמי. לא זוכרת. לא. לא זוכרת. לא, אני לא זוכרת. איך קוראים לאימא ואבא שלי? קלר. קלר? חיים. חיים, נכון. איפה סבא חיים עכשיו? הוא מת. נכון. ואת יודעת למה? הוא מעשן סיגריות. נכון, כי הוא עישן סיגריות. כשאת תהיי גדולה, מה את רוצה להיות כשתהיי גדולה? את רוצה להיות, בוא נחשוב, את רוצה להיות רופאה? לא. מאפרת? לא. גננת? לא. מה את רוצה להיות כשתהיי גדולה? איך קוראים לזאתי? איך קוראים לזאתי? מה, אלזה? לא! מה? זמרת. זמרת? את רוצה להיות זמרת כשתהיי גדולה? כן. כמו מי? איזה זמרת את הכי אוהבת? עדן בן זקן! את עדן בן זקן? את הכי אוהבת את עדן בן זקן? נועה קירל ואותה. נועה קירל ואותה, אוקיי. איזה שיר את מכירה של עדן בן זקן? אז בוא נזרוק צלחת לרצפה! נכון! יאסו! מאיפה את בת? מהבטן של אימא. נכון, ואיך הגעת לבטן של אימא? כי אז הייתי כזה משהו קטן. נכון. ואז הייתי תינוק קטן קטן קטן. ואז גדלתי קטן קטן. נכון. גדלתי על הגובה הזה. ואז את יודעת איך אמא הוציאה אותך מהבטן? מבוי בוי. נכון. כמה ילדים את חושבת שיהיו לאמא? סך הכל. אני חושבת ארבע. ארבע? כן. עמנואל, אריה, אני וסטאג'י. וזהו? זהו. זהו. טוב.
ארבעה ילדים וזהו. צדקתי. אני לא יודעת להגיד לך מעכשיו. אני לא יודעת. אבל אני אומרת שצדקתי. אני גם חושבת שצדקת. נגיד אם חברה עושה לך משהו לא יפה בגן, אני אומרת אותה לקניני. אוקיי, ומה עוד את יכולה לעשות אם מישהו עושה לך משהו לא יפה? להחזיר לה בחזרה. לא. אם לא יודעת אז מה אם את תמיד אומרת לך? להגיד לה שזה פגע בך. פגע בי. נכון? פגע בי. מכל המקומות בעולם, איפה את הכי אוהבת להיות? באיזה ארץ את הכי נהנית להיות? קנדה. בקנדה? את הכי אוהבת להיות בקנדה? כן. למה? כי לא היינו בהמון ארצות. נכון, אבל למה את אוהבת את קנדה? כי שלג! בגלל השלג? כן. וואי, גם אני אוהבת שלג. לא מזמן היה לנו בחירות, נכון? נכון. ומי הם שני האנשים שרצו להיות ראש הממשלה? יש שניים. ביבי וגנץ. נכון. ואת מי את הכי אוהבת? גנץ. למה? כי ביבי זכה המון וגנץ אפילו לא קצת. אז הוא מסכן. כי ביבי כל הזמן זוכה. כן! סבתא אוהבת את ביבי. סבתא אוהבת את ביבי. את חושבת שגם אישה יכולה להיות ראש הממשלה? כן. כן? כן. את חושבת שהיה לנו פעם ראש ממשלה אישה? כן. כן, היה, נכון. כן, היה. את זוכרת איך קוראים לה? גולדה מאיר. גולדה מאיר. את חושבת שיש משהו שגברים יכולים לעשות ושנשים לא יכולות לעשות? גברים? כן. ונשות? נשות. אני יודעת, פנים יכולים לעמוד ולעשות פיפי ובנות סתם יושבות ועושות פיפי. נכון. וחוץ מזה בנות יכולות לעשות הכל אותו דבר כמו בנים? כן, אבל קצת מהם לא. מה זאת אומרת? הם לא יכולות לעמוד ואז יוצא להם. לא, אבל אני לא מדברת על הפיפי. את חושבת שנגיד בנים הם יותר חכמים או בנות הם יותר חכמות? בנות יותר חכמות. כי את חושבת? כן. למה את חושבת? בגלל שבנות צודקות בהכל. בהכל? הכל? כן. אבל בנים צודקת. קצת. בנים בקצת. בנים קצת, לפעמים. לפעמים בורח להם והם צודקים. לפעמים. אבל לפעמים לא בורח להם והם לא תודה. מה את חושבת הדבר הכי חשוב בחיים? שלא נמות! שלא נמות, זה הכי חשוב? כן. כן? כי אוהבים אותנו. כי אוהבים אותנו מאוד. מי אוהב אותך הכי הרבה? אמא. תודה רבה. וגם שרון. גם שרון, מה עם אבא? אבא גם. וגם קוטי. מה את הכי אוהבת לאכול? זה ברור. מה ברור? תות. תות? תות בתור דייסה! מה קורה לילדים שלא אוכלים אוכל בריא? לא נהיים גדולים. את חושבת שזה חשוב להיות גדול? לא, גם צריך ללמוד בבית ספר, בגן. צריך לאכול טוב בשביל ללמוד טוב בבית ספר ובגן? כן, ולעבודה צריך המון. נכון, זה נכון. את, למה את חושבת שאמא אוהבת לשים איפור? בגלל שהיא מאפרת. כשאת תהיי גדולה, תרצי לשים איפור? לא כל כך. למה? ככה? זה נראה לך כאילו יותר מדי עבודה? כן. נראה לי לשים איפור, ללכת לשיר, לשים איפור עוד פעם, ללכת לשיר, לשים איפור. אה, נכון, אם את רוצה לשיר, אז את תהיי זמרת שלא מאופרת? אני לא רוצה להיות מאופרת. מעולה, את תהיי הזמרת הלא מאופרת. הזמרת הלא מאופרת. עכשיו שנסיים לצלם את הסרטון, מה את רוצה שאני אלך לעשות? אפשר להגיד את זה באנגלית. כן, תגידי באנגלית. מול. רוצה ללכת לקניון? כן. אנחנו נלך לקניון ואנחנו נפגוש את אייל? כן. אני מקווה מאוד שהסרטון הזה היה נחמד. אני למדתי על ליה לא מעט, אולי גם אתם קצת הכרתם את ליה קצת יותר טוב. אני יודעת, את יודעת ליה?
שאנשים שרואים את הסרטונים שלי, הם ראו אותך ממש מאז שאת נולדת, מאז שאת תינוקת, והם לא ממש מכירים אותך ואת האופי שלך. אז עכשיו הם מכירים אותך. עכשיו תגידי לכולם, נעים מאוד היה כיף להכיר אתכם. נעים מאוד היה כיף להכיר אתכם. ביי.